שלום לכל מאזיני 5 דקות של מוזיקה בחיים. אנחנו בשבוע הבא חוגגים את ט"ו בשבט, חג לאילנות, והפעם על הרקפת, שיר העם שכולנו מכירים. את המילים כתב לוין קיפניס, והמנגינה היא מנגינת עם יידית, והנה לנו בשיר ההתחלה שלו. מתחת לסלע צומחת לפלא, רקפת נחמדת מאוד, ושמש מזהרת נושקת עותרת, עותרת לכתר ורוד. אבל השיר התחיל קודם, כי קדם ללוין קיפניס שכתב את המילים על הרקפת, קדם לזה משורר יידי בשם זלמן שניאור. והוא כתב ללחן הזה, או כמעט זה, הוא כתב על המרגנית, פרח המרגנית, מרגריטה לך ביידיש. אני לא יודע לשיר ביידיש, אבל שמה הלחן עם היה טיפונת אחר. אני אעשה את זה אני לא אשיר ביידיש, אבל זה הלך ככה, תשימו לב. עכשיו שימו לב. שמתם לב? החלק הראשון הוא אותו דבר. ועכשיו במרגניות של זלמן שניאור, בסביבות 1963 גיל אלדמה הייתה לו תוכנית שהוא שידר על שירי עם ועל החיבורים, והוא עשה טעות שקורית מפעם לפעם, והוא אמר שלוין קיפניס תרגם את רקפת משירו של זלמן שניאור, המרגניות. עכשיו, בין המרגנית ובין הרקפת אין ולא כלום, הם אפילו לא מאותה משפחה, ופתאום נוצר איזשהו ערבוב שחיבר את שני השירים האלה באופן שהוא מוטעה. הדבר המעניין הוא שמשהו בהם לא התחבר, כי הם לא אותו פרח. והנה גם בלחן, וזה הרבה פעמים קורה בלחני עם, שבתוך הרקפת, שבעברית של לוין קיפניס, יש לנו את מתחת לסלע צומחת לפלא, רקפת נחמדת מאוד, ושמש מזהבת בסלע, נושקת עותרת, עותרת לכתר ורוד. המנגינה האחרת לעומת המרגנית של זלמן שניאור. שני לחנים שונים. בלינקים המצורפים אתם תוכלו לשמוע את חווה אלברשטיין ביידיש, ותשמעו את הביצוע של אסתר עופרים שרה בעברית. אבל זה לא נגמר פה. יש עוד משהו נורא מעניין שקרה. יעקב אורלנד, שואלים אותו מה שיר הזמר הראשון שפרסמת, והוא כותב על השיר שנקרא אנחנו שרים לך מולדת ואימא. אנחנו מכירים חלקנו את השיר הזה. אנחנו שרים לך מולדת ואימא, את שיר השירים לעמל. אבל זה לחן של דוד זהבי. מספר יעקב אורלנד שבהתחלה הוא מלחין את השיר הזה לרקפת של הלחן היידי של המרגריטה לך. זאת אומרת, תקשיבו טוב. אנחנו שרים לך מולדת ואימא, את שיר השירים לעמל. כל עוד האש בליבנו בנימה, שירנו מפינו שירך לא יחדל. שנים מבחינתו זה היה השיר. מספר יעקב אורלנד שהוא התארח בקיבוץ נען, וניגש אליו דוד זהבי ואומר לו, תגיד, מה השתגעת? מה פתאום אנחנו שרים לך מולדת ואימא, אתה לוקח את זה למרחב התנועה המעגלית הזאת של הרוח שנושבת בפרחים ומזיזה ומרקידה? מה פתאום? אז אומר לו בצדק יעקב אורלנד, יש לך לחן אחר, תלחין. ואכן דוד זהבי
לוקח והופך את אנחנו שרים לך, לוקח את זה למרש. אנחנו שרים לך מולדת ואימא, את שיר השירים לעמל. והנה לנו סיפורה של רקפת שמתבלבלת בתרגום שהוא לא תרגום, אלא פשוט מילים אחרות, לחנים שיש להם התחלה דומה או אותו דבר ומשתנה, והסיפור עם אנחנו שרים לך מולדת ואימא. אז חג ט"ו בשבט שמח ולהתראות.